כמה דרשות חזקות מאוד במשך השנים, והדרשה, הנושא שביקשו לדבר עליו היום, הוא דבר שלאט לאט כבר נעלם מן העולם של התורה, של הדרשנים, לצערנו הרב. כולם מנסים להחביא את הנושא הזה, זה כבר נהפך לצערנו הרב למוקצה, אף על פי שזה הדבר הכי חשוב בחיים. הנושא הוא שכר ועונש. למה הדבר הזה נהפך למוקצה? כיוון שאנחנו גדלנו פה היום בדור, ב-20 שנה האחרונות, גידלנו כאן דור מפונק, דור שחושב שהעולם נברא בשבילו, שכולם עסוקים בלשרת אותו. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, אני הבעל הבית של העולם. מה פתאום שמישהו ישלוט בי? מה פתאום שמישהו יפחיד אותי? מה פתאום שאני אקבל עונש על איזה מעשה שאני עושה? מה פתאום? עד כדי כך הרחיקו לכת, שבארצות הברית יש היום רשעים גדולים מאוד, שהם נראים כמו צדיקים מבחוץ, זקנים, כובעים שחורים, רבני האוניברסיטה אני קורא להם, שהם מוסרים דרשות שמחריבות את העולם. ואלפים רבים נופלים בפח, כל דרשה הם מפילים רבבות של חללים לשאול תחתית. למשל יש איזה אחד, אני קורא לו סנטה קלאוס, כי הוא מאוד דומה לו, שהוא כתב ספר נוראי, אולי זה הביזיון הכי גדול שביזו את הקדוש ברוך הוא מאז ומעולם. זה אפילו הנוצרים לא עשו, גם לא המוסלמים. אני לא יודע אם האתאיסטים אפילו ביזו את השם כמו שהנבל הזה ביזה את השם. הוא הוציא ספר, לא ביקשתי לבוא לעולם. בו הוא מאשים את הקדוש ברוך הוא בזה שהוא היה מסכן ובודד בעולם, ושהוא ברא פה עולם והביא אותנו לעולם, ובכלל לא ביקשנו את זה, ואיזה זכות הוא אומר לנו מה לעשות. מה פתאום שהוא יעניש אותנו? אין אחד שיענש, אין כזה דבר. מי שאומר שיש גיהנום הוא שקרן, אין כזה דבר. והקדוש ברוך הוא צריך אותנו יותר ממה שאנחנו צריכים אותו. שמעתם? נבלות כזאת, רשעות כזאת, אני לא זוכר שנתקלתי בה, באף מקום, גם לא אצל הגויים, גם לא אצל החילונים. ותתפלו שרב מוציא ספר. אתם שמעתם אי פעם על רב שמתיימר להיות חרדי, שהוא מוציא אותו בהוצאת ידיעות אחרונות? שמעתם פעם כזה דבר? הוא הלך אבל הכל לפי התניה, וגם אולי לא הבנת אותו נכון. בלבולי מוח, מה שאתה אומר. בלבולי מוח. אני יודע את התניה יותר טוב ממך, ולמדתי אותו המון פעמים, ואין בתניה את השטויות האלה. והלוואי שהוא ישמור אחוז מהתניה, הלוואי. הוא כתב את מה שהרבי מלובביץ' אומר. הרבי מלובביץ' לא אמר מעולם כזה דבר. אני דיברתי עם כמה חבדניקים, תלמידי חכמים, שאמרו לי שהוא בעייתי ביותר, והם לא יזמינו אותו אליהם לבית הכנסת. מי שרואה מה שהוא אומר, מבין מיד שמדובר כאן במחטיא הרבים שאין דוגמתו. אבל יש הבדל בין להחטיא את הרבים. למשל, השבוע היה לי עימות עם מחטיא הרבים הכי גדול בארץ, שכל מי שחוזר בשאלה דרכו, הוא קונה לו אייפון מתנה. שומעים? הוא פתח ארגון להחזרה בשאלה, והוא טוען שכבר אלפים הוא הפיל. והיה לי עימות איתו השבוע, ובעזרת השם בעוד כמה ימים תשמעו שהוא יתאבד, אז תבינו למה, כשתראו את העימות. אבל עד אז נתאזר בסבלנות. אבל אני לא מצאתי באף מקום, כולל ברשעים האלה האתאיסטים, מישהו שעורר מלחמה נגד הקדוש ברוך הוא. לבוא ולהגיד לאנשים, אין לקדוש ברוך הוא זכות להעניש אף אחד לא יקבל עונש, זה נגד 13 עיקרים של היהדות. מי שאומר כזה דבר אסור לצרף אותו למניין, הוא אפיקורס ומין גמור. יש כללים ביהדות, זה לא מעניין איך אתה נראה, זה לא מעניין, אתה יכול להיראות כמו איזה בבא קדוש, זה לא מעניין אותנו. הדברים החיצוניים זה חיצוניים, מה שמעניין אותנו זה אם אתה דבק במה שכתוב. וב13 עיקרים של הרמב"ם כתוב שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים. מי שכופר בזה הוא רשע גמור, אי אפשר לכלול אותו בתוך 10 במניין.
אם יש 9 והוא נכנס, הוא לא משלים מניין. מי שאומר לא יהיה משיח, אין כזה דבר, לא מצטרף למניין. מי שאומר לא יהיה תחיית המתים, אתה מאמין שהמתים יקומו מהקבר אחרי מאות שנים, אלפי שנים שהם כבר התפוררו בקברים, הם יקומו? אתה מאמין כזה דבר? אני דוקטור, אני לא מאמין לשטויות כאלה, לא מצטרף למניין. מי שאומר שיש רב בעולם או נביא שהוא גדול יותר ממשה רבנו, הוא לא מצטרף למניין, זה אפיקורס גמור. יש כללים, אני לא כתבתי את הכללים. אולי זה לא נעים כל כך לשמוע לפעמים את הכללים, אבל הכללים הם כתובים מאז ומעולם, זה לא עכשיו איזו המצאה שלי או של רב אחר מהדור הזה. רבנים בדור הזה אין להם שום סמכות לשנות כללים, אף אחד לא יכול לחלוק על חז"ל, אף אחד לא יכול לחלוק על נביאים. המוראים שחיו 100-200 שנה אחרי התנאים הודו שאין להם את היכולת לרדת לסוף דעתם של התנאים, והם ישבו ושנים על גבי שנים לפענח את גדלותם של התנאים, ואף המורה לא יכול לחלוק על תנא, וזה היה סך הכל 100 שנה אחרי. אז יבוא היום מישהו בדורנו וימציא לנו תורה חדשה, שהקדוש ברוך הוא צריך אותנו יותר ממה שאנחנו צריכים אותו, ושאין לו זכות להעניש אף אחד, וכל מיני בלבולי מוח. אומר היופי של אישה זה לא דבר פרטי, אדרבה, היא צריכה להיות יפה ברחוב, שיסתכלו עליה. איפה מצאנו שטות כזאת? באיזה ספר יהודי מאז ומעולם? אנשים מסרו נפש על העניינים האלה של הצניעות. אמותינו חלקם ממש מתו כדי שחס וחלילה לא יחשפו בפומבי ויסתכלו עליהם ויחטיאו את הרבים. פתאום בא אחד ממציא לנו המצאות חדשות. יש היום כאלה מסוכנים מאוד, הוא אחד המסוכנים ביותר. יש רק אחד היום שלאט לאט עובר אותו כבר, עכשיו גם באמריקה, כמעט כולם הם באמריקה, בארץ יש אולי 1 או 2, אבל באמריקה יש כמויות, בגלל ששם יש הרבה רבני אוניברסיטה, שהחוכמה שהם למדו בישיבות בילדותם התערבבה עם החוכמה של הגויים שהם לומדים באוניברסיטה, וזה הכי מסוכן. להיות חצי דוקטור זה הרבה יותר מסוכן מלא לדעת שום דבר ברפואה. כי אני יודע למשל שאני לא רופא ואני לא אח ולא אחות, אני לא מבין ברפואה, אני לא יודע לבדוק לחץ דם, אני לא יודע לבדוק סוכר, אני לא יודע לתת תרופות, אני לא יודע. אני מבין באפסותי בענייני רפואה. אז לכן אני לא יבוא ויטפל או ייתן עצות רפואיות לחולה, כי אני מבין באפסותי. ברגע שאני חצי דוקטור ואני מבין בהרבה תחומים, אבל לא בהכל, ואני אתן עצות, אני אהרוג המון חולים. 50% ידע שהוא לא מספיק כדי לייעץ לחולים איזה תרופות לקחת ואיזה ניתוחים לעשות, הרבה יותר מסוכן מאחד שאין לו בכלל ידע. כי מי שאין לו ידע, למשל, אני לא מומחה למחשבים, אני לא אטפל לאף אדם בווירוסים שיש לו. זה צריך שמומחה. אני לא מכונאי, אני לא אפרק מנוע, אני לא רואה חשבון במדינת ישראל, אני לא אגע בדוחות מס. הבנתם? לכן כל אדם צריך להידבק לאמת שאותה הוא מייצג. ברגע שאתה מסלף אותה בגלל שאתה מחפש תשומת לב ואתה מחפש רייטינג, פה החורבן של העולם. נהיה היום כאן דור שיש לנו בתוכנו קבוצות ביהדות שהמילה עונש אצלם היא מילה פסולה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. היום אנחנו נלבן את הכל. אני לא מדבר מדעתי, שום דבר לא מדעתי, הכל לפי מה שכתוב. אתם לא מסכימים לקבל את מה שכתוב, בסדר, זכותכם, זה לא בעיה שלי, אבל אני לא זז מילימטר ממה שכתוב. כמה פעמים כתוב בתורה שצריכים לאהוב את השם, מי יודע? יש חיוב לאהוב את השם, אנחנו אומרים את זה כל יום בקריאת שמע, צריכים להגיד, ואהבת את השם אלוקיך. אז אנחנו חייבים, השם מחייב אותנו לאהוב אותו. איך אוהבים את השם? רואים מה הוא עושה למעננו, רואים איזה עולם הוא ברא, רואים את נפלאות התורה, רואים את היופי של הבריאה, רואים את עולם המדע, רואים את גוף האדם, מבשרי יחזה אלוה, רואים את הגלקסיות, רואים כל הצבעים היפים והטעמים היפים, וכל המערכת הנפלאה הזאת, ועלי חיים, ומתאהבים בו, אי אפשר שלא. כמה הוא עשה למעננו, הרי אוכל יכל להיות תפל, כל האוכל אותו טעם, הכל אותו טעם, אין לו טעם, סתם כמו לאכול איזה חתיכת פלסטיק, בולים את זה, מה, כל המשקאות מים, אין שום טעמים. יכל להיות עולם משעמם, עולם של שחור לבן, הכל אפור, יכל להיות מאוד מאוד משעמם העולם. זה לא היה חייב שיהיה בו הנאות
ותענוגות, תענוגות רוחניים ותענוגות פיזיים. השם לא חייב לנו את כל זה. הוא יכול לעשות עולם, אתה פה במבחן תקבל 2 סתירות ותשתוק ותעשה מה שאומרים לך וזהו. אבל הוא הנעים לנו את החיים, והחיים נפלאים, ויש כל כך הרבה רגעי אושר, ויש ילדים יפים וחכמים, והם מביאים לך שמחה, וכל מיני דברים שקורים, והשם לא חייב לנו את זה, צריכים להבין את זה, הוא לא חייב לנו כלום. אין לו השם שום מחויבות אלינו. הדבר הראשון, אני צריך רק לחיות אותך, כי שמתי אותך פה לניסיון, אז אני אספק לך חמצן, מים ואוכל. איזה אוכל? תלוי בי, לא תלוי בך. איזה משקאות? אני אחליט מה. זהו זה. לכן צריכים לדעת, השם, מי יעז לומר שהשם חייב לנו משהו, או שהוא צריך אותנו יותר מה שאנחנו צריכים אותו. הרי כתוב במפורש, בנביא, באיוב כתוב, אם פעלת, אם צדקת, מה פעלת בו, אם רשעת, אם עשית, במילים אחרות מה שהוא אומר, אם עשית מצוות, מה הועלת להשם, אם עשית עבירות, מה שיני, השם הוא מושלם איתך, בלעדיך, לפניך, לפני העולם ואחרי העולם. לכן זה לא, אתה לא משנה את הקדוש ברוך הוא לא על ידי שאתה עושה מעשים גדולים, ולא על ידי שאתה מורד בו, ולא על ידי שאתה פושע בו, אתה לא מזיז לו כהוא זה. רק מה? השם עשה מערכת חוקים. הרמב"ם אומר שהוא מדבר עם בני האדם בשפה שהם מבינים. דהיינו יד השם, חרון אף השם, וחרה פי, וכל מיני דברים, והישן אף השם. זה משפטים שבני האדם מבינים. אבל זה לא כפשוטו. הקדוש ברוך הוא יש אף. מה יוצא משם עשן? מה יש לו יד שהוא מנחית אותה על הרשעים? לא. איזה שפה שאנחנו מבינים. בא איזה בריון, נתן מכה על הראש של איזה רשע, הימם אותו. זה מבינים. אז השם אומר שאני הכיתי במצרים, או כל מיני דברים כאלה, או כיסא השם. מה הוא צריך כיסא? מה הוא יושב על כיסא? הוא צריך משענת? חלילה וחס. הרי אחד מ13 העיקרים, הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. הוא לא מוגבל. ברגע שאתה אומר שלהשם יש גוף, אז אתה אומר שהוא מוגבל. גוף, יש לו מידה, יש לו גובה, יש לו רוחב, יש לו צבע, יש לו מוגבלויות. לכן ברגע שמישהו אומר שלקדוש ברוך הוא יש גוף, משמע מישהו ייצב את הגוף הזה. ואז ממילא אתה הופך אותו לאחד שהוא לא כל יכול. כי ברגע שאתה מוגבל לצורה, לגובה, למידה מסוימת, אז אתה מוגבל. הבנתם? ולכן יש רק השם אחד, כי אם היה עוד אחד אז שני האלוהים היו נלחמים ביניהם, ואי אפשר היה לסמוך על אף אחד מהם, כי בכל רגע השני יפתיע, אי אפשר היה לקיים עולם. חוץ מזה שכתוב בתורה שאני היחיד, לפניי לא היה, אחריי לא יהיה, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד, זה כל זה כתובים. צריכים ללמוד את 13 העיקרים בעיון. זו בעיה שרוב הדתיים היום בעולם לא יודעים מה הם 13 העיקרים של היהדות. אי אפשר להיות יהודי כשר ללא שאתה יודע את היסודות של הדת. אי אפשר. הרבה אנשים לא יודעים. תשאלו, אני אומר לכם, אני מבטיח לכם מ30 שנה ניסיון. דיברתי כבר 10,000 דרשות עד היום, ומאות סמינרים. אני אומר לכם ניסיון, לפחות חצי מהחרדים לא יודעים את 13 עיקרים של היהדות, והחילונים אף אחד לא יודע. אז איך החילוני ידע מה זה דת, אם הוא בחיים שלו לא שמע שיש 13 עיקרים של היהדות? ואיך חרדי יהיה חרדי לתפארת אם חצי מהחרדים לא יודעים מה הם 13 עיקרים של היהדות? וממילא יש כאלה שיודעים את העיקרים וכופרים בהם. למשל, כמו שאמרתי, אין עונש. מה אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן עונש? מה פתאום? השם הוא רחמן. אז שואלים את הבן אדם, תגיד, אז מה היה השואה? זה היה מתנה? שמיליונים נשרפו ונטבחו וצרחו נגמר להם החיים בצורה הכי נוראית שרק אפשר לדמיין, או ב7 באוקטובר. מה כל זה היה? זה היה מתנה? לא יודעים. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. נכון, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אנחנו לא יכולים להגיד על איזה עבירה השם נתן לנו את הסתירה הזאת, ועל איזה עבירה הוא נתן לנו את הסתירה האחרת. אבל יש כללים, והגמרא אומרת, לא אני, הגמרא אומרת, אין איסורים בלא עוון. כלל א', תזכרו, אין איסורים בלא עוון. חטפת אגרוף, עשית איזה עוון בעבר שהצריך את האגרוף הזה. הפסדת כסף, עשית משהו שגרם להפסד כסף. מתעכב לך השידוך, עשית משהו שגורם לשידוך להתעכב. גנבו לך רכב, זה על איזה משהו שעשית. עכשיו תבוא ותגיד, רגע,
לפי הכלל הזה, ילד בן 3, ילד בן שנה, הם עוד לא עשו שום עוון. גם אם עשו, הם לא אחראים למעשיהם. אף אחד לא מעניש ילדים. אז ממילא אם ילד עכשיו לא עלינו נולד והוא חולה, או שיש לו איזה בעיות וניתוחים ושנפטר נגיד, מה הילד הזה חטא? מסבירים המקובלים, אין ילד, אין כזה דבר ילד. ילד בן שנה הוא אדם בן 75. לפני שנה הוא נפטר בגיל 75, הוא הגיע לבית דין של מעלה, דנו אותו על כל חייו, הקדוש ברוך הוא מראה לאדם את כל מעשיו, מגיד לאדם מה שיחו, שיחה קלה שהייתה לו עם אשתו בחדרי חדרים, אומרים חז"ל, על הכל דנים בשמיים, נגמר המשפט, החליטו, נותנים לו עוד הזדמנות לחזור לעולם. יש כאלה מתגלגלים לעולם, גלגול רגיל, איש, אישה, נורמליים, אחראים למעשיהם, הקדוש ברוך הוא מחליט איפה לגלגל אותם, משפחה חרדית, משפחה דתית, משפחה מודרנית, משפחה חילונית, משפחה אתאיסטית, הכל זה חשבונות שמיים לפי הגלגולים שעברו, הוא נכנס לגוף חדש של ילד או ילדה, לפי מה שצריך לתיקון שלו, ובורא עולם נותן לו עוד הזדמנות, זה גלגול חדש. יש גלגולים שזה עונשים, חי, צומח ודומם, יכול להתגלגל בבעל חיים, יכול להתגלגל במשהו מהצומח, פירות, ירקות וכו'. יש כאלה מתגלגלים בדומם, בסלעים, בקירות, בכל מיני דברים מסוימים. זאת אומרת, יש גלגולים שהם עונשים, שהבן אדם נמצא 70 שנה בקיר של הבית כנסת, ומכריחים אותו לשמוע מיליון קדישים על זה שהוא זלזל בקדישים בגלגול שעבר, ושהיה לו בית כנסת ממול הבית והוא לא נכנס להתפלל במניינים. זה למשל דוגמה, מה שכתוב בקבלה, שלפעמים הקדוש ברוך הוא מגלגל את האדם בקיר מסוים, במקום מסוים, שדווקא הוא רוצה שיהיה במקום הזה ולא יזוז משם. אז זה כבר דברים שאנחנו לא יודעים אותם. זה לכן שאנחנו אומרים, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אנחנו לא יכולים לדעת למה הילד הזה נולד עיוור והשני נולד עם עיניים. אנחנו לא יודעים, כי זה השם יודע מה היה בגלגול שעבר. אבל דבר אחד יודעים בוודאות, שאם מישהו סובל, אין איסורים בלא עוון. תזכרו, כלל א', קורא לך משהו, זה או משהו שעשית בחיים האלה, או משהו שעשית בחיים הקודמים. ועכשיו אלה ההשלכות של מעשיך. כלל ב', כל האיסורים בעולם וכל העונשים בעולם, הכל מידה כנגד מידה. אין עונשים מקריים, לקדוש ברוך הוא אין רולטה שהוא מסובב ובוא נראה מה יצא. הופ, לראובן יצא מספר כך וכך, בוא נראה באינדקס, מספר כך וכך, זה $1,000 נזק. מסובבים ליצחק, מספר כך וכך, זה הוא מפסיד את הרכב שלו. בום, מספר כך וכך, לא יהיה לו שידוך. מספר כך וכך, לא יהיה לו ילדים. זה לא עובד ככה. שום דבר לא מקרי, הכל כחוט השערה. הקדוש ברוך הוא מדקדק בדין כחוט השערה. זאת אומרת, אין סילוף של הדין ב-0.0000001%, אפילו אין. הכל על המילימטר. ולכן, אם הפסדת $1,000, ולא 1,001, זה בדיוק מה שהיית צריך להפסיד. 1,001 זה כבר עיוות הדין. 999 זה עיוות הדין. זה 1,000 בגלל שגזלת 1,000 לפני 10 שנים ממישהו אחר. זה הכל מדוד כחוט השערה. נפגעת בעיניים, פגמת בעיניים. נפגמת בפה, פגמת בפה. יש לך בעיות באוזניים, פגמת באוזניים. יש לך בעיות בשאר איברים בגוף, לפי הצרות שיש לאדם באיברים המסוימים או בכלים המסוימים שלו או בכל מה שקורה לו באורח חייו, לפי זה בדרך כלל אם אתה חכם גדול אפשר להבין מה הקדוש ברוך הוא רומז. זאת אומרת, אם קיבלת דווקא בזה, אז רומזים לך משמיים שזה מה שאתה צריך לתקן. זאת אומרת, יש לנו כבר שני כללים. כלל ראשון אמרנו, הקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים. כלל ב', אין איסורים בלא עוון. סתם הרשעים לא מקבלים מכות, אלא הכל לפי גודל העוונות. שלב ג', כל האיסורים מדודים מידה כנגד מידה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לפעמים אדם עושה עבירות 30 שנה, הוא לא מקבל שום סתירה. עונש אחד הוא לא קיבל עד היום. בריא, אתלטי, נשוי, ילדים טובים, עושה מיליונים, תשומת לב, כולם זוגדים לו, כולם משתחווים לו, הולך לו, כל מה שהוא רוצה מצליח.
והנה לעומתו עוד בחור בן 30, זה בן 30 ועוד בחור בן 30, חזק וברוך, בחור ישיבה, בחור בן 30, בחור ישיבה, לומד תורה, מתפלל, אוהב את השם, קורא תהילים, לא גוזל, לא מדבר לשון הרע, נותן צדקה לפי יכולתו, נשוי באושר לאשתו, אבא נפלא לילדיו, ורק מכות חוטף. מכות, מכה אחרי מכה, תופס אותו איזה שוטר, בואי נא, לא התגייסת, בום, מכניס לו סתירה, זורק אותו על הרצפה, בועט בו, עולה עליו עם הסוס, הוא בבית חולים, אומרים יש לך חור בריאה, אתה צריך חודשיים להיות מאושפז, אתה צריך לבוא לביקורים, הוא שואל את עצמו, מה עשיתי? למה אני מקבל את המכות האלה? אין לו כסף לשכר דירה, חודש היה בבית חולים, הוא יוצא, בעל הדירה רוצה לזרוק אותו לרחוב, דופק לו על הדלת באמצע הלילה, הוא מסכן, אוכל איסורים. מישהו מהצד שמסתכל, רואה את הצדיק, מחוטף מכות, רואה את הרשע, חוגג. מיד, מה המסקנה שהוא מגיע? אין דין ואין דיין. זה דרך אגב, אחד המכשולים הכי גדולים בעבודת השם בחיים, זה שאנשים מגיעים למסקנה של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. עכשיו, אם אתם חושבים שרק אנחנו לפעמים נופלים במלכודת הזאת של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, תרשו לי לחדש לכם שהאיש הכי גדול בהיסטוריה שאי פעם חי, משה רבנו, גם הוא התקשה בסוגיה הזאת. הגמרא במסכת ברכות אומרת שמשה שאל את הקדוש ברוך הוא על צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. הקושיה גדלה שבעתיים כשרואים בסוף פרשת ואתחנן, בשלושה פסוקים האחרונים בפרשת ואתחנן, שמשה בעצמו הסביר את הסוגיה של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אז מה אתה שואל? אם אתה נתת את התשובה, למה אחר כך אתה בא לקדוש ברוך הוא ושואל אותו על צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? למי שמכם לא מבין על מה אני מדבר, אני אצטט. כתוב בסוף פרשת ואתחנן, אני אלקנה משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, ל1000 דור. מי שהוא שומע בקולי, שומר מצוות, הוא נחשב בעיניי אוהבי. לא מי שמנשק מזוזה. לא מי שבא, נכנס לבית כנסת פעם בשנה ומנשק את הפרוכת. זה נחמד. עכשיו אוהבי. אוהבי זה מי ששומע בקולי. תזכרו את הכלל. מי נחשב אוהב השם? מי ששומע בקולו, לא מי שדתי בלב. מי שאומר אני מסורתי, אני מכבד את הדת, אני דתי בלב, אני מת על הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותו יותר ממך הרב, אני מדבר איתו, אני ככה, אני מכבד אותו ומחלל שבת, כל כולו בלוף אחד גדול הבן אדם הזה. דרך אגב, הוא יותר גרוע מחילוני אתאיסט, וגם יקבל עונש יותר חמור מחילוני אתאיסט, כי חילוני אתאיסט בא ואומר, אני לא מאמין שיש בורא לעולם. שוטה. אבל לא מאמין. אני לא מאמין בכלום, לא בשכר, לא בעונש, אכול ושתו כי מחר נמות. זה החיים שלי. אני חי ככה כמו בעל חיים. עזוב אותי מדת. לכן הוא מחלל שבת, קשה לבוא אליו בטענה, הוא בא ואומר לך, אתה הוכחת לי שיש בורא לעולם? הוכחת לי שהתורה ממנו? לא. אז אני עושה מה שבא לי. מי שבא אומר, אני מאמין בבורא עולם, אני אוהב אותו, אני מדבר איתו, הוא מגיע לבית כנסת רבע שעה או עם הפרצוף בפרוכת, מבקש בקשות, הוא גם מגיע לכותל, הוא עומד ככה שעה מול האבנים, או שכל מיני דברים הוא עושה, או שהחבדניק תופס אותו ברחוב, בוא תניח תפילין, הוא מיד מסכים, בשמחה גם. אחד כזה שמחלל שבת הוא הרבה יותר גרוע, כי הוא מבין שיש בורא לעולם, והוא אוהב אותו, והוא מדבר איתו, ומצפצף עליו. זה הרבה יותר גרוע. אחד אומר לאשתו, אני לא יודע שאת אשתי, אני לא מכיר בך בכלל. מי את? מי את? וזרק לה איזה גידוף. אומרים, מה אתה רוצה? הוא לא מכיר מי זאת, זה סתם, זה עלילה. אחד שאומר לה, את אשתי ואהובתי ואני בשבילך והכל, ואז נותן לה סתירה. מי יותר גרוע? אני אתן לכם משל, תבינו. יש אבא אחד, בזמן שנולדו לו זוג תאומים, אשתו עשתה צו בית משפט נגדו, שהוא לא יכול להתקרב לילדים. עוד לפני שהם נולדו. השופט אמר לו, תשמע טוב, אני פותר אותך עכשיו ממזונות לכל החיים, בתנאי שאתה לעולם לא תפנה לילדים ותדבר איתם ותגיד להם שאתה אבא. ביום שהילדים יגלו שאתה אבא, אני אחייב אותך על מזונות לכל השנים רטרואקטיבית. זה יכול להיות מיליונים.
ההוא נבהל, טוב, אין ברירה, אין לו כסף שלם, אמר בסדר, אני מוותר על האבהות. אמר אבל אני יכול לפחות להיות בשכונה, לראות אותם, איך הם גדלים, כן, בתנאי שאתה לא פונה אליהם לעולם, ואתה לא מדבר איתם, ואתה לא מספר לאף אחד שאתה אבא. טוב, ההוא באמת ככה רואה את הילדים שלו גדלים, יום אחד הם כבר בני 20, שכרו דירה בתל אביב, האבא הלך, לקח דירה לידם באותה קומה. הם גרים כאן, הוא גר בדירה ליד. הם רואים אותו כל יום, והוא נראה קצת כזה יורם, הם צוחקים עליו, דופקים לו בדלת ומתחבאים, שהוא יורד מהמדרגות, זרקו עליו פעם ביצה מלמעלה, שפכו עליו מים, עושים לו כל מיני מעשי קונדס. והוא אוכל את הלב, אומר תראה מה זה, אני אפילו לא יכול להגיד להם שאני אבא שלהם. הם מתעללים בי ככה וזה, והוא מסכן, נשבר מבפנים, אבל אין לו ברירה. יום אחד הוא יושב בשכונה, בספסל, ושם איזה ידיד שלו מהשכונה, אומר לו, אתה לא יודע מה אני עובר. למה באתי לגור פה? אתה יודע, אני אגלה לך סוד. אתה רואה, אתה מכיר את השני תאומים האלה? הם לא יודעים, אבל אני אבא שלהם. אבל אסור לי להגיד להם שאני אבא שלהם. אם אני אגיד, אני אסתבך בגדול. והם זורקים עליי מים וביצים, ודופקים לי בדלת, וצוחקים עליי, קוראים לי שמות. ואני לא מסוגל אפילו להגיד להם שאני אבא שלהם. השכן הזה מאוד לקח ללב, אמר לו מעניין אותי בית משפט, לא בית משפט, אני חייב להגיד להם. יום אחד הוא פגש את אחד מהתאומים בשכונה, בוא, אני צריך לדבר איתך. אומר לו, אתה יודע, זה השכן שאתם צוחקים עליו, זורקים עליו ביצים, תרשה לי לגלות לך סוד גדול, הוא האבא שלכם. מה? מה פתאום? אמא שלי אמרה שאבא עזב אותנו, ברח לחוץ לארץ, מה פתאום אבא שלנו? אדוני, זה האבא שלכם. ואסור לו להגיד לכם שהוא האבא, זה צריך להישאר סוד. ציוו עליו פה בבית משפט. והוא רוצה לראות איך אתם גדלים, אז לכן הוא שכר דירה לידכם. והוא האבא שלכם, הוא הביא אתכם לעולם. עכשיו הבחור הזה נקרא לו ראובן, ואח שלו השני זה שמעון. גילה שזה אבא שלו. למחרת הוא יורד מהבניין, בום, שניהם העיפו עליו ביצים. גם ראובן, שכבר יודע שזה אבא שלו, וגם שמעון, שעדיין לא נודע לו שזה אבא שלו. מי מביניהם יותר פושע, ראובן או שמעון? כולם מסכימים? כולם? זה המסורתיים שיש פה בארץ, קוראים להם ראובן. הבנתם את המשל או לא? המסורתיים שמנשקים מזוזה ובאים עומדים פה מול הפרוכת ומתחננים להשם לכל מיני טובות. לפעמים הם מבקשים גם שטויות, אבל עצם זה שמבקשים מהשם או שהם רואים תורה, הם עומדים ובאים לנשק והם מצפצפים על השבת ולא מעניין אותם, ולפעמים גם מתעללים בבחורי ישיבות, אף על פי שבתורה כתוב שבזכותם העולם מתקיים. אחד שמכיר את אביו ומורד בו, הרבה יותר גרוע מאחד שלא מכיר מי זה אביו. מסכימים? לכן כל בן אדם שבא ואומר לך אני מסורתי, אני מאמין, אל תראה אותי ככה, אני יהודי מאמין, מיד אתה שואל אותו מה זה מאמין, למה אתה לא מקיים? לא, עזוב, זה ככה, זה הרבנים, זה המציאו, זה לא, זה שטויות, זה הכל שטויות, זה רק תירוצים. אני השבוע אמרתי לכם, היה לי את העימות עם המחתי הרבים הזה, עשה ארגון להחזרה בשאלה. הוא טוען, אני מקווה מאוד שזה לא נכון מה שהוא טען, שהוא כבר אלפים הפיל ברשתו. הוא לוקח חרדים והופך אותם לחילונים. נותן להם כל מיני כספים, הטבות, עזרה, משכנע אותם לעזוב את הבית, למרוד במשפחה, לעבור לתל אביב וכו'. אמרו לי, אתה חייב לעשות איתו עימות, הוא גם תובע רבנים, עושה עליהם סרטונים, מסלף. פתאום מישהו שולח לי איזה סרטון, שהוא מסלף לגמרי את מה שאני אומר. אני אומר משהו והוא עושה פרצופים של משוגע ברקע. אתם מכירים את אלה ששמים סרטון ועושים פרצופים? אז עכשיו מה דיברתי בסרטון? דיברתי בסרטון על שיש הבדל בגוף האיש לבין גוף האישה. למשל, גבר שנולד לעולם, השם לא עשה לו סימן בגוף כדי שאפשר יהיה לדעת אם הוא היה בעבר עם אישה לפני שהוא התחתן או לא. למשל, אם עכשיו הוא מתחתן עם אשתו, בגוף שלו לא תראה שום סימן אם אי פעם הוא היה עם אישה או לא. היא תשאל אותו, תגיד, לפני היית עם אישה אחרת קודם? לא הייתי, אין לה דרך לדעת. אבל אישה, הקדוש ברוך הוא דאג שהיא לא תוכל לשקר. הוא עשה לה חותם בגוף, שאם היא הייתה כבר עם גבר לפני, חייב שהבעל ידע את זה. זאת אומרת, היא לא יכולה להחביא את זה ממנו. לא יכולה להגיד, אני לא הייתי מעולם, ואז יראו שהחותם נשבר.
אז אמרתי, זה דומה לפקקים ששמים בבקבוקי קוקה קולה בסופרמרקט, שאנשים ידעו אם מישהו כבר פתח את זה קודם או לא. אם זה כבר נפתח, זה מוצר משומש, אנשים לא ירצו לקנות את זה. אבל אם זה חתום עדיין בחותם, אז אנשים יודעים שבבקבוק הזה לא נפתח. אז מה הוא עשה? תראו איזה נוכלים אלה, השונאי דת. הרב משווה אישה לבקבוק קוקה קולה. שמי שישמע את זה, כאילו שאני אומר שאישה שווה 2 שקלים, זה השווי שלה. כמה עולה פחית קוקה קולה? 2 שקלים? אישה זה זבל, קוקה קולה זה זבל, אז אישה זה זבל. ואישה יש לה פקק כמו שלבקבוק יש פקק. ככה הוא מציג את זה. ואז אתם רואים, עכשיו אני אראה לו בעימות, ואמרתי לו, תגיד, אתה מחזיק מעצמך איש אמת? אתה לא איש אמת, אתה שקרן. אתה יודע שאתה משקר ואתה מציג וידאו שקרי לאנשים, ואתה יודע שבכלל זה לא מה שאני אמרתי. אלא פשוט מאוד אני אמרתי, כיוון שלפי התורה גבר יכול להתחתן עם כמה נשים, לכן אין לו חותם בגוף. אבל אישה צריכה שבעלה יהיה כל עולמה, ולכן נקרא בעלה מלשון שהוא קונה אותה בכסף כמו בעל הבית, וגם כן הוא זה שבועל אותה, ככה זה אמור להיות. ולכן קוראים ביהדות לבעל בעל. למשל באנגלית זה סתם מילה, husband, אין לזה שום משמעות. ככה החליטו הגויים. אבל המילה husband לא מציגה מה הפירוש של הבעל. אבל בלשון הקודש, בעל כבר מסביר לך מה זה. א', בעל הבית שהוא שילם כסף, דרך אגב, היא לא חייבת להסכים לקבל רק טבעת. המחיר של האישה היא קובעת. היא יכולה להגיד לו, אתה רוצה להתחתן איתי? היא רוצה בית אני יודע מה איפה, אפקה, סביון, לא יודע איפה. רוצה בית, רוצה אוטו של $500,000, רוצה זה ורוצה זה, זה התנאים שלי. הוא מסכים, ייתן לה, לא מסכים, לא, היא לא חייבת להתחתן. זה שנהוג היום שהוא מביא לה טבעת נישואים וטבעת אירוסין, והיא מסכימה, בסדר, יפה מצידה. אבל אישה יכולה להגיד, אדוני, אני לא מסכימה רק בטבעת 2 קראט להתחתן. אני רוצה מראש, דרך אגב, באמריקה יש הרבה כאלה נשים. הן לא מסכימות להתחתן עד שהן לא מקבלות וילה בגרייטנק. זה מינימום $3 מיליון. ומעלה. ולכן שם בקהילה יש אלפים של כאלה שהם מעל גיל 40 רווקים. גם בחורים, גם בחורות. למה? החומרניות השתלטה על כל החיים של האנשים האלה, ועד שהם לא יעשו כמה $מיליוני חיסכון, הם לא מתחתנים. זאת אומרת, עדיף להישאר רווק ולמות רווק, ואפילו אין לך ילדים, העיקר שלא נחיה חיים דלים. שימו לב איזה חורבן יש בעולם, שבן אדם בגלל חומרניות גורם לעצמו שכל החיים שלו יתפרקו. בקיצור, אני אמרתי לאותו אחד, זה נוכלות. זה נוכלות. אתה רואה מה שאתה עושה? זה סתם נוכלות. להפך, היהדות היא מאוד משבחת את האישה. דברים נפלאים, יש לה בינה יתרה, מי שמצייר את אשתו זה פוגע לו בפרנסה, שאם דמעתה מצויה בגללך תדאג, כל מיני דברים, לקנות לה מתנות, בחגים, לעולם לא יבייש את אשתו, לא יבזה אותה, הוא יעזור לה, והיא אשת הבית, היא הבסיס של הבית. בגמרא לא אומרים בכלל אשתו, אומרים ביתו, היא האישה זה כל הברכה של הבית. בקיצור, יש עליה אלפי שבחים. ומה הנבל הזה עושה? לוקח איזה קטע שמדברים, מסלף שם את הכותרת, עושה פרצופים של משוגע, וכל המטומטמים שמקשיבים לו, מה עכשיו הם חושבים בראש? היהדות משווה אישה לבקבוק קוקה קולה. הבנתם את השיטות שלהם? נוכלים, חסרי שכל, אין להם גרם של אינטליגנציה, אבל הכי גרוע רמאים. זה לבן הרמאי, כמו שהם רמי את יעקב. הבנתם? זה רמאות, והרבה נופלים אחרי הטיפשים האלה. לכן צריך לעשות איתם עימותים, כמו שכתוב בהגדה של פסח. מה הרשע שאומר, מה התורה הזאת לחוקים האלה לכם? הכהה את שיניו. מה פירוש הכהה את שיניו? יש 2 דרכים להכות לבן אדם את השיניים. 1, לשבור לו את השיניים, אז אין כבר שיניים. ו2, למחוק לו את החיוך מהפנים, אז לא יראו את השיניים. מובן? ברגע שהוא מחייך עם הארסיות שלו, שהוא מדבר נגד התורה, תן לו באבי אביו, ואז הוא יצא מטומטם לעיני כולם, וכבר הוא יפסיק לחייך, בגלל שכולם יבינו את הבלוף שלו. היה לי פעם רעיון באולפן עם אמנון לוי, היה לו אז תוכנית פנים אמיתיות.
הוא רצה לעשות תוכנית על המחזירים בתשובה המפורסמים בעולם. הוא בחר 3. בחר את הרב הנחמד, הרב הבדרן, המשעשע, והרב הקשוח. איזה מה3 אני קיבלתי? הרב הקשוח. למשל, לרבנים אחרים אף אחד לא קם ומתחיל לצעוק עליהם בדרשה. אני, ברוך השם, זוכה לזה כמעט כל דרשה. עכשיו הייתי בסמינר בשבת, היה לנו 200 חילונים שם. איך שהתחלתי לדבר על שמירת שבת וכמה כתוב כמה בפרשת כי תישא, דברים נוראים על מחללי שבת, ושהתורה משווה אותם לגויים, ומחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, זה הלכה בשולחן ערוך, ישר קמה לי איזה אישה שם, מה זה? אנחנו באנו פה להתחזק, למה אתה אומר כאלה דברים? מה אתה צריך להפחיד? למה הבת שלי צריכה לשמוע כאלה דברים? מה זה פתחה עליי בהתקפה? ברוך השם, היה לי מה לענות לה. בסוף הם עמדו ומחאו כפיים. ומה היא עשתה? היא הלכה לחדר. עכשיו תגידו לי אתם, זה מבחינתי הישג או כישלון? הישג. אין הישג יותר גדול מזה. כל ה-199 שעמדו ומחאו כפיים בסוף הדרשה, זה בשבילי קליפת השום. ההישג היחיד שלי בדרשה הזאת זה האישה הזאת והבת שלה. רק הם נשרף להם הלב שהם ראו מה הקדוש ברוך הוא חושב עליהם בתור מחללות שבת. היא לא יכלה לשאת את הכאב, האחרים מפצחים גרעינים וצוחקים. ועוד אחד בא אליי במדרגות, אומר לי, אתה יודע מה עשיתי אחרי הדרשה? יצאתי לעשן סיגריה. שומעים? אמרתי לו ככה, אחרי מה ששמעת שלחלל שבת זה עבירה יותר חמורה מרצח, וגם העונש על זה בתורה יותר גרוע מהעונש של רוצח, יצאת להדליק סיגריה? זאת אומרת עכשיו הלכת וירית למישהו בראש, בדווקא. הוא אומר לי לא, זה לא היה בדווקא, מרוב עצבים. הייתי צריך סיגריה מרוב עצבים. טוב, איך אומרים, המתיק קצת הגלולה. לא הלכתי על מנת להכיס, פשוט הייתי כל כך בעצבים, אתם יודעים, מי שבעצבים הוא צריך סיגריה. זה מרגיע אותו, כן? בכל אופן, אבל אנשים שמבינים כמה זה חמור חלל שבת, רק אז יש סיכוי שהם יפסיקו לחלל שבת. כל עוד אומרים להם, השם אוהב אותך, אין לך מה לדאוג, מה פתאום, אין כזה דבר עונש, מה חס וחלילה, מה השם מעניש? חס וחלילה, מה פתאום, מי אומר לכם כאלה דברים? זה לא הדרך, צריך באהבה. זה רמאות גדולה, זה נוכלות גדולה, זה פשע שאין דוגמתו לסלף את התורה. אתם יודעים איזה חוצפה צריך בשביל זה? לעמוד מול קבוצה של חילונים מחללי שבת, שנוסעים ומדליקים סיגריות ועושים 20,000 עבירות בשבת, שכל אחת מהם זה סקילה וקראת, והדרשן נותן לו מחמאות, אל תדאג, השם אוהב אותך, אין לך מה לדאוג, מספיק שאתה יהודי, כל ישראל יש להם עולם הבא. אתם יודעים איזה פשע מדובר פה? אתם יודעים איזה פשע? תראה, אם יבוא אפילו נשיא ארצות הברית, שהוא חצי מוקיון, אבל למזלנו הוא אוהב את עם ישראל ועוזר לנו, למזלנו. תאר לך שהוא היה מוקיון, שהוא גם היה שונא ישראל, איזה צרות היינו. מזל שעם כל הליצנות שלו והשטויות שלו וההפכפכיות שלו, הפכפך כל כך, כמעט הכל לטובתנו. זה המזל. זה יכול היה בשנייה להתהפך אחרת. אבל אם הוא עכשיו היה ממנה אותך שליח ללכת להגיד לאנשים הודעה ממנו, הודעה מנשיא ארצות הברית, ואתה הלכת והפכת את ההודעה, אמרת אחרת, נגיד הוא מינה אותך להודיע לעיתונות הודעה בשמו, והוא אמר שכך וכך הוא יעשה, ואתה הלכת ואמרת, הוא אמר שהוא לעולם לא יעשה כזה דבר. מה יקרה? זה הסוף שלך. אתה כבר לעולם לא תייצג אותו יותר. יש היום דרשנים שמסלפים את התורה בשביל רייטינג, בשביל כסף. מי מקבל כסף? אחד שאומר לאנשים מות יומת? לא. הוא לא מקבל אף תרומה. מי מקבל כסף? אלה שאומרים לרשעים הכי גדולים, השם אוהב אותך, אתה צדיק, אין כמוך, אין לך מה לדאוג, הוא נותן לו להרגיש טוב, הוא במצב רוח טוב, הוא מיד רושם לו צ'ק, או שמעביר לו בביט. אבל אני רוצה להגיד לכם עכשיו, מה אני קראתי להם אתמול בהדרשה, ומה זעזע אותה. תשמעו מה כתוב. ויאמר השם אל משה לאמור, זאת אומרת השם אומר למשה, תגיד לבני ישראל את מה שאני אומר לך, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמורו,
כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, כוונה לנצח, לדעת כי אני השם מקדישכם. ככה אתה מתקדש, ככה אתה נהיה קדוש, על ידי שמירת השבת. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם. מחלליה, מי שהופך את שבת ליום חול, נוסע, מעשן, עובד, תופר, כותב, טלוויזיה, הכל כרגיל, אין שום הבדל. מחלליה, מחלל אותה, זה הכוונה מחלליה, מות יומת. מות בעולם הזה יותר צעיר, במקום 90 הלך 80, במקום 80 הלך 70. ויומת פעם שנייה, בעולם הנצח, מות יומת, כותב הרמב"ם, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. כי כל העושה במלאכה, ונכרתה הנפש ההיא מקרב 100. 6 ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש להשם. כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. שימו לב למילים, ברית עולם, ברית נצחית. ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. כמה פעמים זה מופיע בתורה, מה שקראתי? 12 פעמים. 12 פעמים. למשל, לא לרצוח 3 פעמים בכל התורה. 12 פעמים זה חוזר על עצמו. עכשיו תגידו לי אתם, מה שאני קראתי פה, זה עונש או שזה פרס? מה אתם אומרים? מות יומת, גם למות יותר צעיר, לאבד שנות חיים, גם לאבד את העולם הבא ולהיכרת, כמו שהרמב"ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. הרמב"ם כותב, הרמב"ם הוא הסמכות, הוא גדול הפוסקים, 95% משולחן ערוך זה רמב"ם, הפסקים שלו, ושם נפסק להלכה שמחלל שבת, כתוב ב7 מקומות שונים בשולחן ערוך, אני לא כתבתי את השולחן ערוך, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. ואומר הרמב"ם, יש דבר אחד שהמחלל שבת אפילו יותר גרוע מהגוי. אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, קורבן נדבה, מה פירוש? בזמנם, בזמן חז"ל, בגמרא, לא היה אסלאם. הערבים היו גרים בערבה, לכן קוראים להם ערבים, לא היה להם דת. עכשיו נולד לאיזה ערבי, לישמעאל נולדה ילדה. החליט לקרוא לה איזה שם, עכשיו יש בית מקדש פה בירושלים. מגיע הערבי לרב כהן בבית המקדש. שלום הרב, נולדה לי ילדה פטמה חמודה, אני רוצה להודות לבורא עולם, בבקשה הנה כבש קניתי עכשיו פה בשוק, כמה כבש עולה היום? $500? הנה אני רוצה, תקריב את זה בשביל ישמעאל, אני ובשביל הבת שלי ובשביל אשתי, נותן לו איזה פתקה עם כל השמות, תעשה טובה, תודה לבורא עולם שנתן לי ילדה. מקבלים מהערבי הזה את הקורבן ומקריבים אותה ואין בעיה בהלכה. כותב הרמב"ם, שלא תגידו אני אמרתי, הרמב"ם אמר, התורה אמרה, כותב הרמב"ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. פעם היה לי איזה חילוני